בשיעור הקודם התחלנו את ביאור ההגדה, נמשיך במקום שהפסקנו. ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ לעשות כמה שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, שנאמר, ויומר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום, ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי. ואחריכן יצאו ברכוש גדול. מתחילים בהודעה לקדוש ברוך הוא, ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. איזו הבטחה, שכאשר אמר לאברהם, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה, המשיך ואמר שהוא מבטיח לגאול אותם אחר כך. ואחריכן יצאו ברכוש גדול. והקדוש ברוך הוא קיים את ההבטחה, את כל פרטי ההבטחה של הגאולה והרכוש, עמד בדיבורו והוציא את עם ישראל ממצרים. שומר, בעברית המקורית, פירושו של דבר, אדם שהוא ממתין לדבר שיתגשם, כמו ואביו שמר את הדבר, מצפה לראות מתי החלום של יוסף באמת יקרה. ככה גם כאן שומר הבטחתו, כלומר כמו שממתין ליד הפתח, מחכה מתי כבר אני אראה אותם בגאולה. עצם השעיבוד במצרים היה הכרחי. על פי הפשט, שזה גם קשור למה שמזכירים שמתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, כדי להיטהר ולהתנקות מאותם כתמים של הדורות הראשונים, עם ישראל נולד מאברהם, אבל אברהם נולד מטרח. וכדי שיקבלו את התורה צריכים להיות זקים וטהורים. אז היו צריכים את הזיכוך מהחומריות, כשאדם שוקע בחומריות, החומריות הזו נדבקת בו. והאיסורים מסלקים ממנו את הכתמים של החומר. איסורים ממרקין עוונותיו של אדם. עם ישראל נולד מאברהם, אברהם בא מטרח. כדי שיהיו נקיים לחלוטין, ירדו למצרים 400 שנה. ושם יצאו אחר כך נקיים וטהורים, היו צריכים את ה-49 ימים כדי לצאת גם משערי טומאה שירדו במצרים, מה שלמדו מהגויים, והגיעו למעמד הר סיני כשהם זקים וטהורים וכך קיבלו את התורה. אמנם אברהם ושרה היו עקרים. למה הם היו עקרים? יש כמה סיבות, אבל אחת הסיבות, כדי שעם ישראל ייוולד בלי הגנים של תרח. על פי הטבע, אברהם לא יכול ללדת. שרה גם לא יכלה ללדת. היה צריך נס לשנות את הטבע כדי שיוכלו ללדת. ועל ידי כך, עם ישראל נולד בלי התכונות התורשתיות של הדורות הקודמים. אבל עצם זה שאברהם נולד מתרח, והוא זה שאחר כך ילד את עם ישראל, היו צריכים את הניקוי הזה של 400 שנה. כך על פי הפשט. על פי הסוד, האריזל אומר שבאותם זמנים שהאדם הראשון פרש מאשתו, אחרי שהוא חטא בעץ הדעת והיה בצער גדול, אז שם מדבר על עניינים של זרע לבטלה ודברים שיצאו ממנו, וכל אלה חזרו בתחילה בדור המבול כדי לתקן את עצמם, אבל במקום להתקן, הם התקלקלו כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. ואחר כך שוב חזרו בגלגול, בזמן דור הפלגה. אז הפעם כבר לא חטאו במתירנות. דור המבול היה מתירנות וגזל. דור הפלגה בנו את מגדל בבל, שזה עניין של מרידה. אמרו, הווה נלבנה לבנים ונשרפה לשרפה, ותהי להם הלבנה לאבן. התחילו לייצר אבנים, זה נתן להם גאווה שהטכנולוגיה התקדמה, ולא צריכים את הטבע שאלוקים יצר, אנחנו יכולים ליצור לבנים. צריך להיכנס לראש לימים ההם, להבין את הגאווה שהם הגיעו מתוך הפיתוחים שלהם, נבנה מגדל ונמרוד בקדוש ברוך הוא. יש עד היום בבבל, יש מגדלים שונים שנקראים זיכורת, של נשארו השרידים, רואים מגדל שהיה פולחן, היו שמים עבודה זרה בראשו של המגדל. ויש אחד שהוא באמת יוצא דופן בגודל שלו, שיש שם יחסים שזה המקור של מגדל בבל. על כל פנים, נכשלו בעניין הזה של עבודה זרה. ירדו למצרים, עברו את הסבל, את השעיבוד, שוב נכשלו בכמה דברים, אבל לקראת יציאת מצרים כבר קיבלו עליהם עול מלכות שמיים, שחטו את הכבש, תקנו את עצמם, 49 ימים. אומר האריזל,
כנגד העניין של דור המבול, שלא תוקנו כי נכשלו, גם כאן כתוב שם, כל הבן הילוד היאורה תשליחוהו, שזה עניין של מים. כנגד הווה נלבנה לבנים ונשרפה לשרפה ותהי להם הלבנה לאבן, שרצו לבנות את מגדל בבל, כאן מה היה התיקון שלהם? וימררו את חייהם בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה. זה היה במצרים. אז סיימו את התיקון הזה. אז הוא מסביר על פי הסוד מצד גלגולי נשמות, תיקונים, מה היה העניין של השעיבוד במצרים. על כל פנים, שומר הבטחתו לישראל. ברוך שומר הבטחתו. הקדוש ברוך הוא שמר את ההבטחה, חישב את הקץ, גם צמצם להם את הזמנים, במקום 400 שנה של שעיבוד במצרים, הוא יחשיב את ה-400 שנה מאז לידת יצחק. מאז התחיל המניין של 400 שנה, נמצא שבמצרים היו רק 210 שנים. והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. והיא שעמדה, מי זאת שעמדה? זה חוזר על מה שקראנו לפני כן, ברוך שומר הבטחתו לישראל. כלומר, ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, שהבטיח לאברהם אבינו שיגאל את בניו, והבטיח לנו בתורה, ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים ולא גאלתים לחלותם להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוקיהם. כלומר, הקדוש ברוך הוא מבטיח שעם ישראל, כמה שיהיה לו בסדר, מה שלא יעשו, אז יקבלו איסורים, יקבלו, אבל אף פעם אני לא מפר את בריתי איתם, תמיד עם ישראל יישאר העם שלי, אני לא מחליף אותו באומה אחרת, כמו שיש גם בשיר השירים, שכשהיא, כנסת ישראל, בוכה ומתגעגעת, למה סובלים כל כך הרבה בגלות, רוצה לחזור למלך, לבורא עולם, אז הוא עונה לה, אם לא תדעי לך היפה בנשים, צאי לך בעקבי הצון, וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. הוא קורא לה היפה בנשים, המיוחדת מכל האומות, נמצאים בגלות, הוא כועס עליהם. אבל הוא אומר, אני לא מחליף אותך באף אומה אחרת. את בשבילי תמיד תישארי היפה בנשים. גם יש הרבה פסוקים בתנך שהקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל, והוא נאמן לעם ישראל לדורות עולם. לא כמו שיש כאלה בעולם, כמו הנוצרים וכאלה, חושבים שקדוש ברוך הוא יחליף את עם ישראל. הוא הבטיח שלא יפר את הברית איתנו. אחרים, באו עשו כל מיני חיקויים של היהדות המקורית. אבל מי שמחפש את האמת, רואה איפה המקור ואיפה החיקויים שבאו אחר כך. ולעם ישראל הוא אומר, לעולם אני לא אפר את הברית עמכם. הרמב״ם גם כותב על מייסד הנצרות, הוא כותב, ישו דימה היותו משיח. דמיין שהוא המשיח. וכבר נתנבא בו הנביא דניאל, ומבני פריצי עמך ינסעו להעמיד חזון ונכשלו. שהוא התנסה, שהוא דמיין שהוא מעמיד חזון, כאילו שהוא משיח, ובסוף נכשל. והרמב״ם ממשיך, הרי המשיח עתיד לגאול את עם ישראל, כמו שהובטחנו, לקבץ את נדחי ישראל, להפסיק את המלחמות בעולם. ועל ידי מייסד הנצרות, כמה יהודים נשחטו ונשרפו במהלך ההיסטוריה. כמה בשם החרב והצלב, טבח והרג, יצא במסעי הצלב, בין לאו דווקא יהודים, בכלל, כל הטבח. אז זה ודאי שמשיח לא מוביל לתוצאות מהסוג הזה. המשיח עצמו כתוב וכיתתו חרבותם לעיתים, חניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עד מלחמה. זה מה שיהיה בזמן שיבוא משיח. והקדוש ברוך הוא לעולם לא החליף את עם ישראל. יש עוד פסוקים בתנך בכמה וכמה מקומות, שבהם הקדוש ברוך הוא מודיע שלעולם לא יחליף את עם ישראל, יש לו ברית נצח עם העם הזה. אז זה מה שאנחנו מזכירים בהגדה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, כלומר ההבטחה של הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, שבכל מצב, בכל מקרה, תמיד עם ישראל, גם אם חוטף מכות פה ושם, אבל תמיד העם הזה יישאר, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, כלומר רוצים לחסל את עם ישראל ולא להשאיר מהם שום שורש ושום ענף, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, תמיד נשאר שריד שממנו שוב צומח ומתפתח העם הזה. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי לעשות ליעקב אבינו. אומר, תראה, עוד מתחילת האומה, כשהתחלנו להתייסד, עוד בזמן יעקב, כבר רצו להשמיד אותנו, וזה לא עלה בידם. שפרעה לא גזר אלא על הזכרים, שהוא אמר, כל הבן הילוד היאורה תשליחו, ולבן ביקש לעקור את הכל. לבן, כשרדף אחרי יעקב, רצה ממש להרוג את יעקב, ואפילו את נכדיו, רצה להחזיר את בנותיו, שלא יישאר כלום מיעקב. אבל הקדוש ברוך הוא בא אליו בחלום ואמר לו,
ישמר לך מדבר עם יעקב מטוב עד רע. וכשלבן פוגש את יעקב, הוא אומר לו, אני הייתי מחסל אותך, אם לא שאמש, אתמול בערב, אלוקי אבותיכם נראה אליי והזהיר אותי, אז לכן אני לא עושה לך כלום. שנאמר, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויגור שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב. ארמי זה לבן הארמי, שהיה מארם ששם נמצאת, ליד החידקל והפרט. עובד אבי, למה כתוב עובד אבי? צריך להיות כתוב שרצה לאבד את אבי. עובד אבי זה פרשו שהוא איבד את אבי. וכי באמת לבן הרג את יעקב, הוא לא עשה לו כלום בסופו של דבר. למה הוא נקרא ארמי עובד אבי? כי התורה היא תורת אמת, והיא מדברת על פי המציאות הרוחנית של הבריאה. כתוב בתלמוד ירושלמי, יהודי שביקש לעבור עבירה ולא עבר אותה בסוף, אז כאילו לא עבר. הוא לא עבר, בפועל לא עבר, אז לא מחשבים לו שעבר עבירה. לעומת זאת, אומות העולם שביקשו לעבור עבירה ולא עברו, מעלה עליהם כאילו שעברו את העבירה. זאת רצה לעשות עבירה, בסוף קרה משהו שלא לא הצליח, אבל הקדוש ברוך הוא מחשיב לו כאילו הוא כן עשה את העבירה. מקובלים, מסבירים למה אצל יהודים זה כך, אצל גויים זה אחרת, הם קיבלו מכאן, משם. טוב, על כל פנים זה העניין. לכן, כשלבן הארמי ביקש להרוג את יעקב, על פי שהוא לא עשה את זה, אבל הוא נענש כאילו כן הרג. והתורה היא תורת אמת, אז היא אומרת, ארמי עובד אבי, הוא באמת איבד את אבי. על פי שיעקב נשאר בחיים, אבל במסלול של לבן זה נחשב שהוא איבד. וירד מצרימה ויגור שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב. מכאן בהגדה נשים לב שבכל פעם מזכירים פסוק אחד, מפרקים אותו לחלקים, מסבירים כל קטע ממנו, ואז עוברים לעוד פסוק שנוגע לעניין של יציאת מצרים, ושוב מפרקים לחלקים, מסבירים כל קטע ומתקדמים הלאה. אז מכאן מתחיל המהלך של ההגדה בצורה הזאת. וירד מצרימה, עכשיו מסבירים רק את שתי המילים האלה, וירד מצרימה. אנוס על פי הדיבור, כלומר הוא ירד על כורחו. הקדוש ברוך הוא הכריח אותו שירד מצרימה על ידי מכירת יוסף, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תירא מרדה מצרימה, אנוכי ירד עמך, הלכה גם הלא, אז היה חייב לרדת. ויגור שם, מלמד שלא ירד יעקב אבינו להשתקע במצרים, אלא לגור שם. המשך הפסוק, ויגור שם. מלשון מגורים זמניים, יעקב ירד לא על דעת, כמו אברהם אבינו שעזב את אור כסדים, עלה לארץ כנען, על דעת שהוא לא חוזר לאור כסדים. פה הוא ירד למצרים על דעת לחזור לארץ, גם הוא ציווה את יוסף. פקוד יפקוד אלוהים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. פירוש המילה לגור, זה מלשון עריות באופן זמני. לכן אומר, ויגור שם, מלמד שלא ירד יעקב אינו להשתקע במצרים, אלא לגור שם. כמו מעלת גרה. מה זה מעלת גרה? מעלה את מה שאגור בה באופן זמני. זה הפירוש גרה. יש בזה רמז גם על גרון, אבל לא זה עיקר באור המילה. בעיקר גרה, פירושו מה שאגור בתוכה, שהיא אוכלת את המזון, אגור בה באופן זמני, והיא שוב אוכלת מחדש. שנאמר, ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו, כי אין מראה לצון אשר לעבדיך, כי כבד הרעב בארץ כנען, ואתה ישבונה עבדיך בארץ גושן. כשדיברו עם פרעה, גם אמרו לו, אנחנו באנו לגור כאן באופן זמני, כי אין מראה לצון, עד שיגמר הרעב. כשיגמר הרעב, אנחנו נחזור לשם. מה הקשר בין כבד הרעב בארץ כנען לאין מראה לצון? הרי גם במצרים היה רעב. אז אם פה אין מראה, גם פה אין מראה. אבל הפירוש, גם בזמנים של בצורת, יש צמחים, כמו צמחים קוצניים כאלה, שהם עדיין מתפתחים, והצון יכול לאכול. הכבשים כן יכולים להתפרנס מהם. יש עשב שצומח מאליו, קצת מהטל, קצת, אפילו אם אין גשמים. אבל הם אומרים לו, בארץ ישראל, הרעב כל כך חמור, עד שבני אדם אכלו את האוכל של הבעלי חיים. כשצומח אוכל של בעלי חיים, כמו עשב וכדומה, בני אדם אוכלים. זה מה שהם אומרים, לגור בארץ בנו, כי אין מראה לצון אשר לעבדיך. למה? כי כבד הרעב בארץ כנען. הרעב של הבני אדם כל כך כבד, עד שהם אוכלים את של הצון. לכן באנו לכאן, פה יש אוכל לבני אדם, כי יוסף אגר את התבואה, אז ממילא העשב והקוצים שבשדות, הצון כן יכול לאכול. ואתה ישבונה עבדיך בארץ גושן. במתי מעט, זה המשך הפסוק, כמה שנאמר, כמו שכתוב בפסוק, בשבעים נפש ירדו אבותיך מצרימה,
ועתה שמחה אדוני אלוהיך ככוכבי השמיים לרוב. והיה שם לגוי. מלמד שהיו ישראל מצוינים שם. מצוין זה מסומן. מציינים דבר, פירושו מסמנים אותו. מצוין לשבח, זה מסומן לשבח. מצוין לגנאי, זה מסומן לגנאי. רק היום כבר אומרים מצוין כשמתכוונים הכי טוב. אבל בעברית המקורית, כשאתה אומר מצוין, אתה צריך להגיד מצוין למה? לשבח או לגנאי? כי פירוש המילה מצוין זה מסומן. יש ציון על הקבר. מה זה ציון? סימון, שפה קבור בן אדם. זה פירוש המילה ציון. שהיו ישראל מצוינים שם, כלומר מסומנים שם. הם היו בולטים, היו מרגישים עליהם שהם, היה להם נוכחות, מה שנקרא. גדול ועצום, כמה שנאמר, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו, במאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ורב, זו עוד מילה שבפסוק שקראנו, כמו שנאמר, רבבה כצמח השדה נתתיך, ותרבי ותגדלי, ותבואי בעדי עדיים, שדיים נכונו, ושערך צימח, ואת עירום ועריה. ואעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, ואומר לך בדמייך חיי. עם ישראל פרה ורבה, גם נהיה עצום וגם רב מבחינה מספרית. כצמח השדה, הצמח, גוזמים לו את הענפים, ואז הוא צומח עוד יותר. כך היו עם ישראל, כמה שהיו המצרים, מנסים לענות אותם, להרוג בהם, לטבוח בהם, להטביע אותם, היו מתרבים הרבה יותר. אז זה אומר, ותרבי ותגדלי, ותבואי בעדי עדיים, עם הרבה תכשיטים, כמו, הרי עם ישראל נמשל לאישה, כנסת ישראל, כמו ילדה קטנה שנראית כזו קטנה ומזערית, ועד שגודלת ומתפתחת, אבל, ואת עירום ועריה. בלי מצוות. המצוות מוגדרות בשם לבוש. כך גם כתוב בזוהר הקדוש, שכשאדם מגיע לעולם האמת, מהמצוות שהוא קיים, מתקנים לו חלוקה דרבנן. מקבל סוג של לבוש. המצוות זה סוג של לבוש. אדם שחולם חלום כקרוב משפחה שבא בלי בגדים, זה אומר שחסרות לו זכויות, שהוא בא לבקש שיעשו דברים לעילוי נשמתו. או עם הביגוד מלוכלך, שחור, לא טוב. או להפך, ביגוד יפה, פרחוני, לבן, מאיר, כל איזה מראה על מצבו הרוחני של הנפטר. כי הלבוש זה עניין של מצוות. אדם מגיע לעולם האמת, יכול לקבל לבוש, יש בו רק איזה יעלום אחד, וכולו מבויש, זה מה שיש לי, מסתובב, רואה אחרים עם לבוש, הכל מלא יעלומים, פנינים, הדרך המשל, מבחינה רוחנית של אבני חן. למה? כי הוא היה בעל חסד. היה באמת בן אדם טוב, אז יש לו איזה יעלום של חסד על הבגד, אבל הכל ריק, עצוב שם, מבויש, מתבייש אפילו להסתובב שם. רואה אחר, היה לו שבת, תפילין, מברך על כל דבר, לא רק היה בעל חסד. אז הוא מרגיש קינה, זה נקרא חלוקה דרבנן. כמה שהוא תלמיד חכם, ככה יש לו יותר ויותר, גם החלוק עצמו עשויים במבנה אחר, עם אדם שגם עסק בתורה. לכן כאן אומר, ואת עירום ועריה, זה על דרך המשל, שבמצרים היו מרוקנים מהמצוות. לא היה להם כלום. ואעבור עלייך וערך מתבוססת בדמייך. הם היו מקפידים על ברית מילה. זה מאוד הקפידו. מאברהם אבינו, עם ישראל במצרים, הקפידו לעשות את הברית מילה, אף על פי שדברים אחרים לא שמרו, זה כן שמרו. זה דם אחד. דם שני, שכשאמר להם לשחוט את הפסח לקחת מהאדם ולהניח אותו על המשקוף ועל שתי המזוזות, אז גם את זה קיימו את המצווה הזאת, ואומר לך בדמייך חי, בזכות זה את יגאלי. עכשיו מביא עוד פסוק, מפרק אותו לחלקים ומסביר אותו. ויראו אותנו המצרים ויענונו ויתנו עלינו עבודה קשה. ויראו אותנו המצרים, כמו שנאמר, הווה נתחכמה לו פן ירבה והיה כי תקרן המלחמה ונוסף גם הוא על שונאינו, ונלחם בנו ועלה מן הארץ. במקום להגיד ועלינו מן הארץ, כלומר שאנחנו נסתלק מכאן, אמרו את זה בלשון סגי נהור, בלשון הפוכה, ועלה מן הארץ. לכן הווה נתחכמה לו, עשו להם הרבה צרות, זה ויראו אותנו. רק נרמז כאן, לא רק הראו לנו, אלא ויראו אותנו, הפכו אותנו לרעים. גם זה נרמז פה. ויענונו, כמו שנאמר, וישימו עליו שרי מיסים למען ענותו בסבלותם. ויבן ערי מסכנות לפרעו, את פתאום ואת רעמסס. היה להם עניין לענות אותם כדי לדכא את מצב רוחם. כי אסיר שיש לו זמן בלי הרבה עינויים, אז יש לו זמן לחשוב על דרכים, איך אני משתחרר, איך אני יוצא.
אבל כשמענים אותו, מדכאים אותו, אין לו זמן לחשוב אפילו, זה ראש אחר לגמרי. אחרי השואה היו כאלה שהתלוננו, למה לא התקוממו? למה, איך זה ייתכן שחייל אחד על כל כך הרבה יהודים? אבל במצב שהם היו בו, הם היו במצב של כל כך עינו אותם, דיכאו אותם, עד שלא היה להם שום בסיס אפילו לחשוב על ישועה. ויתנו עלינו עבודה קשה, כמו שנאמר, ויעבידו מצרים את בני ישראל בפרך. פסוק נוסף, ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, וישמע אדוני את קולנו, וירא את עוניינו, ואת עמלנו, ואת לחצנו. עכשיו מסביר את הכפילות של המילים. ונצעק אל אדוני אלוהי אבותינו, כמו שנאמר, ויהי בימים הרבים ההם, וימות מלך מצרים, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ויזעקו. ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. למה כתוב פעמיים מן העבודה, ויאנחו בני ישראל מן העבודה, ותעל שבעתם מן העבודה. פעם הראשונה זה מובן, נהנחו מתוך העבודה. אבל בא להגיד גם שהתפילה מתקבלת יותר כשהיא באה מתוך כאב. לכן, ותעל שבעתם אל האלוהים מן העבודה. בגלל שהם היו בצער כזה גדול, התפילה הזו בקעה רקיעים והגיעה לפני הקדוש ברוך הוא. וימות מלך מצרים, רש"י מביא בפירוש על התורה את דברי חז"ל, שלא שהוא מת באמת. פרעו, אותו פרעו נשאר חי. אבל כל גופו התמלא בצרעת, והיה שוחט ילדי ישראל, כך אמרו לרופאים שלו, שדם של ילדים קטנים ירפא לו את הצרעת. אז הוא, יש לו עם של עבדים, היה כל יום שוחט ילדי ישראל, היה אכזר גדול. ויאנחו בני ישראל, חוץ מהצרות שהיה להם, נוסף להם עוד צרה. וכאן זו הזדמנות גם לראות עד כמה התורה מדייקת במילים שלה, ועד כמה חז"ל דייקו בדבריהם. כל מי שקורא את הפסוק בתורה, וימות מלך מצרים, הוא אומר, מת, למה להסביר שקיבל צרעת? נכון, שמצורע חשוב כמת, זה נכון. אבל יש גם מי שמת רגיל. אז מי אמר שהפסוק הזה מדבר על המת הזה של המצורע חשוב כמת ולא מת גמור? קודם כל, חז"ל קיבלו את זה מרבותיהם. כל התורה שבעל פה קיבלו איש מפי איש, עד משה מפי הגבורה, שידעו שזה הביאור. אבל צריך לדעת שזה גם מופיע בפסוק עצמו, שאי אפשר להסביר שהוא מת ממש. צריך להבין את שפתה של התורה. היום אנשים מדברים, מילה כזאת, מילה אחרת, לא משנה. יכל להגיד כך, יכל גם להגיד אחרת. אבל התורה, כל מילה מדויקת. יש כלל בתורה, אדם שמת באמת, התורה לא נותנת לו תואר. כתוב, ואין שלטון ביום המוות. כשאדם מת, אז גם אם הוא היה שר, היה מלך, היה ראש ממשלה, אין לו, התואר הזה נגמר. בעולם האמת הוא בא, יגידו לו, מי היית? אומר, אני הייתי שר המסחר והתעשייה. יגידו לו, פה זה לא מעניין שהיית שר המסחר והתעשייה. אבל היה לי וולבו פרטי, מי זה מעניין שהיה לך וולבו? עכשיו תגיד, כמה מצוות הבאת? אתה שמרת מצוות, הלכת בדרך תורה, זה מה שמעניין שם. למשל, כששלמה המלך נפטר, בתורה כתוב, בנביאים, וישכב שלמה עם אבותיו. לא כתוב שלמה המלך. למה? אין שלטון, הוא כבר לא מלך, נגמר, מת הוא כבר לא מלך. פה זה אצל בני אדם, נחשב מלך. וכאן בפסוק מה כתוב? וימות מלך מצרים. אם כתוב מלך, זה אומר שהוא לא מת באמת. אז ממילא בהכרח, איזה מוות כתוב כאן, זה הסוג השני של המוות, שמצורע חשוב כמת. אדם שמצורע נחשב כמו מת, לכן אומרים חז"ל, תדע שזה גם נרמז בפסוק הזה, וימות מלך מצרים. וישמע אדוני את קולנו, כמו שנאמר, וישמע אלוהים את נעקתם, ויזכור אלוהים את בריתו, את אברהם, את יצחק ואת יעקב. יש מצב שהקדוש ברוך הוא זוכר את חסדי אבות, ויש מצב שהוא זוכר ברית אבות. חסדי אבות, זה אומר שהקדוש ברוך הוא משתמש בקשר המיוחד שהיה לאבות איתו, שהם היו נאמנים לבורא עולם, הולכים בדרך התורה, עושים את רצון השם. אז הקדוש ברוך הוא זוכר חסדי אבות לבני בניהם. אבל כשחסדי אבות, הזכות של החסדי אבות נגמר לאותו דור, משתמש הקדוש ברוך הוא בברית אבות, שהוא קראת איתם ברית שהוא ישמור על בניהם. אז גם אם הזכות של חסדי אבות לגבי אותו דור הסתיים, שיש חסדים שייך לדורות הבאים, אבל לאותו דור הזכות הסתיימה, אז משתמש בברית אבות. לכן כאן כתוב, ויזכור אלוהים את בריתו. וירא את עוניינו זו פרישו דרך ארץ. כמו שנאמר, וירא אלוהים את בני ישראל, וידע אלוהים. פרישו דרך ארץ, כלומר, שהפרישו אותם מנשותיהם. היו המצרים מאיימים על היהודים. אם אתה הולך לישון בבית,
ובבוקר לא תקום בזמן, אתה לא תספיק את הלבנים, אז יקו אותו, אם מפחדים, הם כבר מעדיפים לישון בשדות, לא חוזרים הביתה בכלל. וכך היו פורשים מנשותיהם, רצו שלא יתרבו עם ישראל. וזה מה שכתוב, וידע אלוהים. וידע זה מרמז על העניין הזה, כמו והאדם ידע. ואת עמלנו אלו הבנים. כמו שנאמר, כל הבן הילוד היאור התשליחו, וכל הבת תחיון. הבנים, כמה אדם עמל להביא ילד לעולם, לגדל אותו, להשקיע בו, לכן עמלנו זה כינוי לבנים, וכמה שאנחנו עמלים להביא ילדים, רוצה להשליך אותם ליאור. ואת לחצנו זה הדחק. כמו שנאמר, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם. מה זה הדחק? שהיו גרים בצפיפות נוראה, בדוח הגדול. כמו בגטאות, שהיו דוחסים המון בשכונה קטנה. ככה, כשיעקב ובניו ירדו למצרים, הלכו לארץ גושן, אחר כך נתנו להם שיבנו את פתאום ואת רעמסס, וזהו. זה כמה שהתרבו, שישה בקרס אחד, היו יולדות, המונים עם ישראל התרבה. לא נתנו להם שטחים נוספים. אז היה דוחק עצום, לחץ. ויוציאנו, עכשיו אומר עוד פסוק, ואחר כך מסביר אותו. ויוציאנו אדוני ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה ובמורה גדול ובאותות ובמופתים. ויוציאנו אדוני ממצרים לא על ידי מלאך ולא על ידי שרף. לכן כתוב ויוציאנו השם ממצרים, לא על ידי שליחים. ולא על ידי שליח. אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו שנאמר ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה והיכיתי כל בכור בארץ מצרים מאדם ועד בהמה ובכל אלוהי מצרים מעשה שפטים אני אדוני. ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה אני ולא מלאך והיכיתי כל בכור בארץ מצרים אני ולא שרף ובכל אלוהי מצרים מעשה שפטים אני ולא שליח. אני אדוני, אני הוא ולא אחר. ביד חזקה, זה המשך הפסוק, זו הדבר. כמו שנאמר, הנה יד אדוני הויה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד. כלומר, הייתה פה התייחסות מיוחדת למכת הדבר, שעליה נאמר, יד השם הויה במקנך. לכן מה שכתוב כאן, והוצאתי את ישראל ממצרים ביד חזקה, מרמז פה על הדבר. ובזרוע נטויה זו החרב, כמו שנאמר, וחרבו שלופה בידו נטויה על ירושלים. אז זה מרמז על העניין של מכת בכורות. ובמורה גדול זה גילוי שכינה. מורה לא רק מלשון יראה אלא גם מלשון מראה. שעם ישראל זכו לגילויים רוחניים עצומים. ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי. יחזקאל הנביא ראה בחזון המרכבה, ראה דברים מפליאים. מה שקורה בעולמות העליונים, התגלו לו סודות גדולים. ואפילו שפחה, אישה הכי פשוטה, זכתה לגילוי נבואה יותר. זה אלי וענווהו, הצביעו ביד, זה אלי וענווהו. ובמורה גדול זה גילוי שכינה, כמו שנאמרו, הניסה אלוהים לבוא לקחת לו גוי מקרב גוי, במסות, באותות ובמופתים, ובמלחמה וביד חזקה ובזרוע נטויה, ובמוראים גדולים, ככל אשר עשה לכם אדוני אלוהיכם במצרים לעיניך. ובאותות זה המטה. כמו שנאמר, ואת המטה הזה תיקח בידיך, אשר תעשה בו את האותות. המטה של משה רבנו נקרא אותות לא רק בגלל שהוא עשה בו את האותות, אלא על המטה שהיה עשוי מאבן יקרה, סנפרינון, זה היה מטה משה, היה חקוק עליו 10 המכות בראשי תיבות. דצח עדש באחיו. זה היה חקוק על המטה של משה רבנו, כמו שהמדרש מספר, שהמטה הזה היה נטוע בגינתו של יתרו, ואף אדם לא הצליח להוציא אותו. רואים מקל אבן יקרה תקועה, ואי אפשר לחלץ אותה. וחקוק על זה אותיות בעברית, לא ידעו מה זה. עד שכשבא משה, אחרי שבנות יתרו פגשו אותו, בא משה ובקלות שלף אותו משם, אמר לו יתרו, אם אתה הצלחת, זה שלך. זה המטה שעשה בו אחר כך את האותות, וכשראו את 10 המכות, הבינו שזה הראשי תיבות שנמצא כאן. אז אותות זה גם מלשון אותיות. ובמופתים זה הדם, כמו שנאמר, ונתתי מופתים בשמיים ובארץ, דם ואש ותמרות עשן. דבר אחר, פירוש אחר, ביד חזקה 2, ובזרוע נטויה 2, ובמורה גדול 2, ובאותות 2, ובמופתים 2. לפי הפירוש הראשון, לא הוזכרו כל המכות. הוזכרה מכת דבר, מכת בכורות, זה מה שנרמז בפסוק. לפי הפירוש השני, כל 10 המכות נרמזו בפסוק הזה, שביד חזקה יד זה 1, חזקה זה עוד 1, אז זה 2, זרוע נטויה זה עוד 2, מורה גדול עוד 2, אותות 2, ריבוי מאות רבים 2, ובמופתים 2, יחד זה 10. אלו 10 מכות, ממשיכים בהגדה עכשיו, והגדת לבנך, צריך לספר מה המכות שהמצרים קיבלו.
אלו 10 מכות שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ואלו הן. דם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין, ברד הרבה, חושך, מכת בכורות. למה קיבלו דווקא את 10 המכות האלה? העמים הקדמונים האמינו באלילים שונים. כל אליל מופקד על משהו אחר. כי לא חשבו שאותו מי שברא את זה, ברא גם את זה. רואים בעולם כוחות מנוגדים, כמו מים ואש, אז היה ברור להם שיש אליל הים ויש אליל האש, ויש מלחמה ויש שלום, וכל דבר יש מישהו שמופקד, ושם האלילים מתקוטטים בינם לבין עצמם. ככה בדמיונות שלהם הגיעו. עם ישראל גם מושפע מהתרבויות האלה של המצרים, שיש אלילים שונים ויש תלה ומזלות, שהם בראו את העולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא לחלץ אותם מכל זה? להראות להם שליטה בטבע בכל התחומים. אז בתחילה מכת דם. מכת דם מראה שהקדוש ברוך הוא שולט במים, שיכול להפוך את המים לדם. צפרדע, היצורים החיים שיוצאים מהמים. צפרדע חי במים, הראשנים נמצאים במים, אז הראה להם שליטה בזה. קינים, שליטה באפר. האדמה עצמה, גרגרי האפר, הפכו להיות קינים רוחשות. שם חרטומי מצרים במכה השלישית אמרו, אצבע אלוהימי. כי במכות האחרות גם הם הצליחו לעשות. מכת דם, הם קנו מהיהודים, הרי לא יכלו לשתות. איפה שהיו לוקחים מים, הופך לדם, הכל היה דם במצרים. רק אם היו משלמים ליהודי, היו מקבלים מים. אם היו גונבים ליהודי, היה הופך לדם. רק אם משלמים. חז"ל אומרים שממכת דם התעשרו אבותינו במצרים. אז היו קונים את המים מהיהודים, ובכישוף הופכים לדם. אז ממילא פרעה כבר לא התפעל, אמר אפשר לעשות את זה בכישוף. אותו דבר צפרדע. בקינים, כישוף אי אפשר לעשות, אלא אם כן האדם דורך על האדמה. הוא צריך את החיבור הזה כדי שיצליח לעשות כישוף. במכת קינים, כל האפר של מצרים הפך להיות קינים רוחשות. זה זוועה, מי שיתאר לעצמו איזה מצב זה. אדם דורך כמו שדורכים בכל ים, ככה דורך בתוך קינים. כל האפר הפך להיות קינים. ממילא, זה כמו שנמצאים באוויר, לא דורכים על האדמה. לכן כשניסו לעשות כישוף לא הצליחו. ואז אמרו לפרעו, אצבע אלוהימי. זה כבר מעל הטבע. ערוב, הראה הקדוש ברוך הוא שליטה בכל החיות והבהמות שיש בעולם. תערובת של בעלי חיים הגיעו למצרים והיו הורגים בהם. דבר, הראה להם שהוא שולט בחיים של בעלי חיים. הרג את הבהמות. שכין, הראה שהוא שולט במצב הבריאותי של כל בני האדם. כל גופה מתמלא ביבלות, בפצעים, דלקות. ברד, הראה ששולט במה שיורד מהשמיים, בגשם, בברד, וגם באש. הברד שירד במצרים היה כמו בלוקים של ברד, כתוב בתורה, ואש מתלקחת בתוך הברד. זה היה ניגוד של אש ומים, והיה נופל ושובר והורס ושורף. הראה שהוא שולט באש, הבינו שאין אליל למים ואליל לאש, בורא אחד שברא את הכל. הרבה, אלה היצורים ששייכים לעולם החרקים, לעולם השרצים והרמסים, הראה שהוא שולט בהם. חושך, שולט ביום ובלילה, בשמש, באור. מכת בכורות ששולט בחייהם של בני אדם. אז ממילא קיבלו עכשיו תמונה מושלמת שיש בורא עולם שהוא האלוהים האמיתי, שהוא זה שברא את כל העולם ושולט בכל מערכות הטבע. רבי יהודה היה נותן בהם סימנים. דצח, עדש, באחב. לפי פשט הדברים, מה זה היה נותן בהם סימנים? שיהיה קל לזכור. רבי יהודה דרכו תמיד הייתה כדי שיהיה קל לזכור. היה לוקח מקומות שיש בהם הרבה פרטים, עושה מזה ראשי תיבות, וככה היה מלמד את תלמידיו שיזכרו. זה לפי פשט הדברים. זה כמו שיש בגמרא על יעל כגם, ראשי תיבות במקומות שיש מחלוקת בין אביי לרבה. זה שיטה לזכור פרטים. אבל יותר בעומק, חילק את המכות לשלושה חלקים. כלומר, תשים לב שהשלושת הראשונים, דצח, דם, צפרדע, קינים, אלה נעשו על ידי אהרון במטה. אהרון היכה ויצאו אלה. עדש, ערוב, דבר, שכין, את זה עשה משה רבנו, בלי מקל. אחר כך באחיו, ברד הרבה חושך, לשלושת הראשונים מתוך הארבע, את זה עשה משה עם מקל, במטה שלו עשה את המופתים,
בסוף יש מכת בכורות, בכורות זה רק הקדוש ברוך הוא עשה, אבל אין עם מי לשתף אותו, אז צירף אותו, בעצם היו שלושה, שלושה, שלושה. והאחרון זה הקדוש ברוך הוא בלי שמשה יעשה שום דבר. לא עשה איזה פעולה כדי שזה יקרה. אבל צירף אותו גם כן, באחר. יש גם באור של רבי שמשון מאוסטרופולי, על פי תורת הקבלה, שהוא מסביר איזה שמות שהאריזל כתב, אולי בלי נדר פעם נקדיש שיעור ללמוד את הדברים שלו, דברים עמוקים ונפלאים מאוד, שיש בזה גם סגולה גדולה לקרוא את הדברים שהוא כתב בערב פסח. נמשיך הלאה. רבי יוסי הגלילי אומר, מניין אתה אומר שלקו המצרים במצרים 10 מכות ועל הים לקו 50 מכות? כלומר בים לא רק תבואו, אלא 50 מכות חטפו בים. למשל, ויסר את אופן מרכבותיו וינעלהו בכבדות. האדמה שדרכו המצרים התחילה להיות בוערת, כמו בוץ רותח, והסוסים היו קופצים ומפילים אותם. המים שירדו עליהם, המים עצמם, כתוב, שיברת ראשי תנינים על המים. זה מדבר על המצרים. על פרעה נאמר, התנים הגדול הרובץ בתוך יאוריו. המים לא רק ירדו על המצרים והטביעו אותם, אלא המים עצמם הפכו להיות כמו גושי קרח, סלעים קשים. והיו מכים אותם, היו כשהמים ירדו עליהם בחזרה, הם קיבלו סקילה שם, ממש חטפו מכות. הרבה צרות היו להם שם. אז אומר, תדע שעל הים לקו 50 מכות. במצרים מה הוא אומר? וימרו החרטומים אל פרעה, אצבע אלוהים היא. אצבע זה רק אחד, נכון? אצבע אחת. ועל הים מה הוא אומר? וירא ישראל את היד הגדולה, אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. ויראו מלשון יראה, קיבלו יראת שמיים. וירא ישראל, זה ראו את היד הגדולה. אז כתוב יד, כמה אצבעות יש ביד? 5. במצרים, כל מכה נקראת אצבע, אף על פי שהחרטומים אמרו את זה על מכת קינים, אבל מזה הם למדו שזה לא כישוף, אז ידעו שכל מכה ומכה היא אצבע אלוהים, רק מקינים למדו על האחרים. אז יוצא שכל מכה התורה מכנה אותה בשם אצבע. ובקריאת ים סוף, מה הם ראו? את היד הגדולה, יד זה 5. יוצא שאם במצרים אצבע, זה יצא מזה 10 מכות, אז במצרים שכתוב יד, תעשה 10 כפול 5, זה 50. כמה לקו באצבע? 10 מכות. אמור מעטה, במצרים לקו 10 מכות, ועל הים לקו 50 מכות. רבי אליעזר אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, הייתה של 4 מכות. כלומר, כל מכה במצרים כללה בתוכה 4 מכות. למשל, ניקח מכת דם, אז מה שנראה לנו במבט ראשון, שלא היה מה לשתות. המים הפכו לדם, איך אפשר לשתות דם? אבל היה בזה עוד מכה, שהיו צריכים לשלם כסף, לקנות מהיהודים, אז זה גם הוצאות. הייתה מכה נוספת, ויבאש היאור, כל הדגים מתו. אז זה ריח נורא, לא יכלו לסבול, ריח של דג מת זה לא נעים. וכל היאור ככה הסריח מהדגים. לא היה דגים לאכול, זה עוד מכה. זאת אומרת, כל מכה כללה עוד מכות. מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא למצרים במצרים הייתה של 4 מכות, שנאמר, ישלח בם חרון אפו, עברה וזעם וצרה משלחת מלאכי רעים. עברה, 1. וזעם, 2. וצרה, 3. כלומר, זה מרמז על עוד מכה. משלחת מלאכי רעים, 4. אמור מעטה, במצרים לקו 40 מכות. למה 40? 10 כפול 4, שכל אחת כללה. ועל הים, מצרים, זה היה אצבע, 40. הים, שזה יד, 5. 40 כפול 5. על הים לקו 200 מכות. לא כמו הדעה הראשונה, שלקו רק 50, אלא 200. רבי עקיבא דורש את הפסוק אחרת. רבי עקיבא אומר, מניין שכל מכה ומכה שהביא הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים הייתה של 5 מכות, שנאמר, ישלח בם חרון אפו עברה וזעם וצרה משלחת מלאכי רעים. אותו פסוק, אבל הוא מסביר אותו אחרת. חרון אפו, 1, עברה, 2, וזעם, 3, וצרה, 4, משלחת מלאכי רעים, 5. אמור מעטה, במצרים לקו 50 מכות, 10 כפול 5, ועל הים לקו 50 ו-200 מכות, כי זה יד, יד זה 5, 50 כפול 5, 250. כמה מעלות טובות למקום עלינו. כאן משבחים את הקדוש ברוך הוא, שלא רק עשה איתנו חסד אחד שגאל אותנו ממצרים. אומר, תראה איזה רצף, ככה כל אבא מספר לילדים. כמה מעלות טובות, כמה שפע הקדוש ברוך הוא באהבה נתן לנו אפילו יותר ממה שצריך. אילו הוציאנו ממצרים ולא עשה בהם שפטים, דיינו.
הרי הוא עיקה את המצרים, נניח שלא היה מכה אותם, רק מאפשר לנו לברוח, כמו אסיר בורח מהכלא. הסוהר וכל אלה ששם, השופט שגזר את דינו שלא כדין, כל אלה שם לא סובלים, אבל הוא שמח, השתחררתי, מה אכפת לי מה קורה איתם? אבל אם הוא גם רואה שאלה שעינו אותו חוטפים מכות, הוא מרגיש יותר טוב. אז אומר, אילו הוציאנו ממצרים לא עשה בהם שפטים, דיינו. מה זה דיינו? די לנו בזה. היה די לנו אפילו רק בזה. אילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהיהם, דיינו. אם היה עושה בשפטים במצרים, והאלוה שלהם היה נשאר כרגיל. שם כתוב, ובכל אלוהי מצרים יעשה שפטים. היה להם פסלים של עבודה זרה שהיו עובדים אותם, בזמן מכת בכורות, הכל נמס, הכל נהרס, נשבר, התקלקל. ראו בחוש איך שכל האלוהות שלהם, שהעריצו והאמינו, הכל מתנפץ. את הכבש שהם עובדים, שחטו. וצולים, הריח מתפזר בכל מצרים, צליה שהיה צריך דווקא לא לבשל, שהריח התפשט. אז אילו עשה בהם שפטים ולא עשה באלוהיהם, דיינו, היה די לנו בזה. אילו עשה באלוהיהם ולא הרג את בכוריהם, דיינו. מה העניין הזה של הבכורות? במצרים, הכהנים הגדולים של העבודה זרה, מי היו הכמרים של העבודה זרה? הבכור שבכל משפחה, הוא היה הכומר של העבודה זרה. כך היה נחשב. אז הקדוש ברוך הוא לא רק היכה אותם, את מצרים עצמם, בעשר מכות, ועשה שפטים באלוהיהם, אלא גם את הכמרים של העבודה זרה שלהם, שהם הבכורים, גם כן הרג. אילו הרג את בכוריהם ולא נתן לנו את ממונם, דיינו. כשיצאנו ממצרים, העיקר להשתחרר, מי חושב על כסף? ואומר, דבר נע באוזני העם, מה זה דבר נע? תתחנן בפניהם, נע, לשון בקשה, שיעשו לי טובה, על פי שעכשיו הם לא חושבים על כסף. דבר נע באוזני העם, וישאלו איש מעט רעהו, ואישה משכנתה, כלי כסף, אוכלי זהב ובגדים, רצה שמלות, בגדים, שיקחו ויצאו ממצרים. שיתעשרו, שיהיה להם רכוש. כמו שהוא הבטיח לאברהם, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. אילו נתן לנו את ממונם, ולא קרא לנו את הים, דיינו. הפירוש לא קראנו את הים, אז היינו נתקעים שם ליד הים. הפירוש שהים מביא אותנו לארץ ישראל בלי קריאת ים סוף. הרי בפועל קריאת ים סוף, איך היה? זה לא שהם היו צריכים לחצות את הים ולעבור לצד השני. חז"ל אומרים שקריאת ים סוף היה כמו קשת. נכנסו מכאן וחזרו לאותו חוף, רק במרחק. כי הם הגיעו למלכוד, מקום שאין להם איפה ללכת לצדדים, ויש ים מקדימה והמצרים מאחורה. אז הקדוש ברוך הוא קרא להם את הים, אבל הם היו צריכים לחזור לאותו חוף. אז על ידי פרסה הם חזרו. אבל הקדוש ברוך הוא יכל לדאוג שהמצרים לא יגיעו לשם ולא יצטרך קריאת ים סוף, רק בגלל שבמצרים הם התפללו, היו דבוקים בקדוש ברוך הוא. כשיצאו ממצרים הפסיקו להתפלל, אז היה צריך שיהיו מחוברים, כמו תינוק שלא יונק מאימא, היא מציקה לו שיקום וינק לטובתו. כך הקדוש ברוך הוא עורר את עם ישראל, יונתי בחגבי הסלע בסתר המדרגה, הראיני את מראיך, השמיעיני את קולך. כמו המדרש שמביא את המשל, על אותה יונה שברחה מהנץ, נכנסה לנקיקי סלעים, ראתה את הנחש רוצה לטרוף אותה. אז התחילה מנהמת בקולה, מקשקשת בכנפיה, עד ששמע הבעלים והציל אותה. כך עם ישראל היו במלכוד הזה, השמיעיני את קולך. אז אילו נתן לנו את ממונם ולא קרא לנו את הים, לא היינו צריכים את הנס הזה, דיינו, אבל הוא גם עשה לנו נס נוסף. אילו קרא לנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה, דיינו, היה קורע את הים, אבל לא היה מייבש. כשהם עברו את הים, היו דורכים על הרצפה, כאילו דורכים על רצפת שיש בארמון פאר. הכל נהיה קשוח. זה נגד הטבע. הים נבקע, היו צריכים לדרוך בתוך בוץ, בתוך רצפה רטובה. סידר להם את זה שיהיה חרבה, שיהיה חרב, יבש לחלוטין. אז זה עוד חסד עשה איתנו. אילו העבירנו בתוכו בחרבה ולא שיקע צרנו בתוכו, דיינו. יכלנו לעבור את הים, רק היינו עוברים, היה מכסה את הפתח שנפתח, והמצרים היו נשארים מאחור. גם זה דיינו, העיקר ניצלנו. אילו שיקע צרנו בתוכו ולא סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, דיינו. זה כבר היה נס אחד גדול, שהקדוש ברוך הוא העביר אותנו את הים. ושיקע צרנו בתוכו. אחר כך, גם סיפק צורכנו במדבר. יכל להעביר אותנו במדבר במשך זמן קצר, או אפילו אחרי שחטאו במשך זמן ארוך, אבל יכל לא לתת את כל מה שעם ישראל קיבלו. יכל לוותר על ענני כבוד למשל. יש בדואים נמצאים במדבר הרבה זמן, אין להם ענני כבוד שיתנו להם סככה מלמעלה, יישרו את הדרכים והגנה מכל הצדדים.
אילו סיפק צורכנו במדבר 40 שנה, ולא הכילנו את המן. היה נותן לנו תנאים נחמדים במדבר, אבל לא נותן מן. מה היינו אוכלים? כמו הבדואים, מה אוכלים? אוכלים צמחים, אוכלים מה שמוצאים במדבריות, קונים, הרי היה להם כסף וזהב, היה להם רכוש גדול שיצאו ממצרים. אז היו יכולים, רואים שיירות שעוברות במדבר, יכולים לגשת לכאלה שנמצאים באזור של מאהלים וכאלה, לקחת מהם. היה להם גם צאן ובקר כשיצאו ממצרים. הרי הם אמרו לפרעה, אנחנו יוצאים לסבוח זבח להשם אלוקנו. כלומר, היה פתרונות אחרים, אבל הוא גם דאג לנו למן, שזה עוד נס בתוך נס. אילו הכילנו את המן ולא נתן לנו את השבת, דיינו. שבת עם ישראל קיבל לפני מעמד הר סיני, כשהגיעו למראה. וזה מתנה יקרה. מתנה טובה יש לי בבית גנזאי ושבת שמה. לא תמיד יודעים להעריך מה זה שמירת שבת ומה אדם, איזה שפע מקבל. זה מתנה נפלאה שקדוש ברוך הוא נתן לאדם, גם בעולם הזה, גם בעולם הבא. אילו נתן לנו את השבת ולא קרבנו לפני הר סיני, דיינו. כבר השבת לבד זה מתנה גדולה. אילו קרבנו לפני הר סיני, והיינו רואים את המעמד הזה של ההתגלות האלוקית, ולא נתן לנו את התורה, ספר הדרכה, איך לחיות נכון בעולם, דיינו. אילו נתן לנו את התורה, שמלמדת אותנו איך לחיות בצורה נכונה, בצורה מאוזנת, שיהיה לאדם גם עולם הזה וגם עולם הבא. ולא הכניסנו לארץ ישראל, דיינו, כבר זה די לנו בזה. אילו הכניסנו לארץ ישראל ולא בנה לנו את בית הבחירה, בית המקדש, דיינו. על אחת כמה וכמה טובה כפולה ומכופלת למקום עלינו, שהוציאנו ממצרים, ועשה בהם שפטים, ועשה באלוהיהם, והרג את בכוריהם, ונתן לנו את ממונם, וקרא לנו את הים, והעבירנו בתוכו בחרבה, ושיקה צרינו בתוכו, וסיפק צורכנו במדבר 40 שנה, והכילנו את המן. אומר, תראה כמה מעלות טובות, כמה ריבוי טובות. והכניסנו לארץ ישראל, ובנה לנו את בית הבחירה, לחפר על כל עוונותינו. בית המקדש, שהיה שם עבודה מיוחדת, של כפרת עוונות לעם ישראל. דבר שחסר היום עד שיבנה בית המקדש. רבן גמליאל היה אומר, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. אין הכוונה שלא יצא בכלל, הכוונה לא קיים את המצווה בהידור, להגיד את הדברים האלה ולהסביר אותם, להתבונן בהם. ואלו הם, פסח, מצה ומרור. שלושת אלה זה הבסיס של ליל הסדר. עכשיו הוא מסביר את שלושתם. פסח שהיו אבותינו אוכלים בזמן שבית המקדש היה קיים על שום מה, על שום שפסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים. כלומר, למה משום מה אוכלים את זה? היו אוכלים שם. כי פסח הקדוש ברוך הוא על בתי אבותינו במצרים, שנאמר, ואמרתם, זבח פסח הוא להשם, אשר פסח על בתי בני ישראל במצרים, בנוגפו את מצרים, על ידי שהם שמו את הדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, עשו את רצון השם, קיימו מצווה, אז קיבלו בתמורה את השמירה על החיים שלהם. לא שהקדוש ברוך הוא צריך את הסימן לדעת איזה יהודי נמצא פה, אלא הכוונה שעל ידי זה הוסיפו זכויות לעצמם, וממילא קיבלו שמירה. בנוגפו את מצרים ואת בתינו הציל, ויקוד העם וישתחוו. מצה זו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלם. שנאמר, ויופו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמאמה, וגם צדה לא עשו להם. מרור זה שאנו אוכלים על שום מה, על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו במצרים, שנאמר, וימררו את חייהם בעבודה קשה, בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, את כל עבודתם אשר עבדו בהם בפרך. בכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. יש גרסאות להראות את עצמו. אבל הכוונה היא אותה כוונה, שחייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, ועל ידי כך ההתפעלות שלו מהניסים, של גאולת מצרים היא התפעלות הרבה יותר גדולה. כשאתה מספר על אחרים, בסדר, זה אחרים. אבל כשאתה מפנים בעצמך, מספרים שתלמידיו של החפץ חיים ראו אותו פעם בליל הסדר, בשעת לילה מאוחרת, שהוא קורא משהו, מעיין, מתבונן, פתאום פורץ בצחוק, וממשיך הלאה, ושמח, ומחייך, ומאושר. הוא היה אדם רציני, לא הבין. שהתעניינו ככה בדרך ארץ, מה קרה? אז אמר, אני עכשיו מדמיין את עצמי במצרים. ואני מדמיין את כל אלה שעינו אותי וטבחו והרגו, ואני כל כך, כמו אלה שעברו שואה, איך הם מרגישים. וצריכים היה לפני השואה. אבל, ופתאום אני מדמיין איך אני רואה את הבוס שעשה לי כל כך הרבה צרות, איך הצפרדעים קופצים עליו. איך בא לשתות דם והמים הופכים לדם. אז זה מצחיק אותי, זה עושה אותי שמח, שאיך אני רואה ככה בנקמת אויביי. היה מחיה לעצמו את הדברים.
חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, שנאמר, והגעת לבנך ביום ההוא למור, בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. לא את אבותינו בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא אף אותנו גאל עמהם, שנאמר, ואותנו הוציא משם למען, אותנו, את אותנו בעצמנו, הוציא משם למען אבי אותנו, לתת לנו את הארץ, אשר נשבע לאבותינו. כי כמו שהזכרנו בשיעור הקודם, אם לא שהקדוש ברוך הוא היה גואל את עם ישראל ממצרים, המציאות הכללית בעולם, כמה שזה נראה מוזר, המציאות הייתה נתקעת. כי בלי מתן תורה, העולם היה נשאר באותו מצב כמו לפני כן. לפיכך, אחרי כל הטובות האלה שראינו מה הקדוש ברוך הוא עשה לנו, אנחנו חייבים להודות, להלל, לשבח, לפאר, לרומם, להדר, לברך, לעלה וכו'. פה יש כמה גרסאות בעניין של דברי השבח שאומרים כאן. למי שעשה לאבותינו ולנו את כל הניסים האלה, הוציאנו מעבדות לחירות, מיגון לשמחה, מאבל ליום טוב, מאפילה לאור גדול, ומשעיבוד לגאולה, ונאמר לפניו שירה חדשה, הללויה. כאן מתחילים לומר את מזמורי ההלל, אנחנו לא נסביר את פרקי התהילים, זה דורש שיעור בפני עצמו, על מזמורי התהילים שבהלל, מתחילים בהללו עבדי השם, שאנחנו היום עבדי השם ולא עבדי פרעה. לפני כן היינו עבדי פרעה, עכשיו זכינו להיות עבדי השם. וכך משבחים, עוברים אחר כך לבצאת ישראל ממצרים, שזה המזמור שמדבר על יציאת מצרים. ולאחר מכן מברכים ברכה אשר גאלנו וגאל את אבותינו, ברוך אתה השם גאל ישראל, מסיימים את כל הברכה הארוכה שנמצאת כאן, ואז עוברים לסעודה. אחרי הסעודה ממשיכים את ההלל, אומרים נשמת כל חי, שהיה ברכת המזון וכו'. מה שמעניין כאן, שרואים דבר פלא. מתחילים את המזמורים של ההלל, אומרים שני מזמורים, הללו עבדי השם ובצאת ישראל ממצרים, נוטלים ידיים, יושבים לאכול, וממשיכים את ההלל. זה נראה לא מכובד לקטוע את ההלל ולשבת באמצע ולאכול. אבל ההסבר הוא, בעם ישראל, גם האכילה היא חלק מעבודת השם. צריך לדעת, כשאדם אוכל, שותה, הרמב״ם כותב, אדם שאוכל ושותה ומתעמל אפילו, ישן, והמטרה שלו שיהיה לו כוח לעבודת השם, מקבל על זה שכר, על השינה, על האכילה, על השתייה, על ההתעמלות אפילו, אם כל המטרה שלו זה שיהיה לו כוח לעבודת השם, ועושה את זה באיזון נכון, אז מקבל על זה שכר. אף על פי שזה עניינים חומריים, אבל הוא לקח את החומר וקידש אותו, הפך את החול לקודש. לכן, באמצע הלל מפסיקים, נוטלים ידיים, המוציא לחם מן הארץ, על אכילת מצה, הסעודה, כי כל זה חלק מעבודת השם. זאת אומרת, זה לא שני דברים. כאילו, היה קודש, חתכנו את זה בחול וחזרנו לקודש. אלא הכל קודש אחד. כמה מילים על בצאת ישראל ממצרים, המזמור הזה. פשט המזמור, נסביר אותו כי הוא נוגע ישירות ליציאת מצרים. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מעם לועז, כלומר מעם זר, הייתה יהודה לקודשו, ישראל ממשלותיו, הים רעב הינוס, הירדן יסוב לאחור. הים זה קריאת ים סוף, שהים ראה את עם ישראל מתקרב, לפי הפשט ראה את עם ישראל, וינוס, נפתח. הירדן יסוב לאחור, זה היה בהמשך. כשעם ישראל רצו להיכנס לארץ ישראל, יהושע גם כן עצר את הירדן, הירדן יסוב לאחור. כלומר, במקום שיזרום, הלך אחורה. הערים רקדו חיילים, גבעות כבני צון. מתי הערים רקדו? כששמעו שהקדוש ברוך הוא עומד לתת את התורה לאחד ההרים, שהמדבר זה התפאורה, זה המקום ששם הוא בחר לתת את התורה, שידעו שהתורה מתקיימת במי שמשים עצמו כמדבר, כמו הפקר בשביל התורה, מתבטל לתורה. אז בחר במדבר, אז כל הר, המלאך של אותו הר, רצה שעליו תינתן תורה, הרי רקדו חיילים. ועל זה אומר, מה לך הים כי תנוס, ירדן תסוב לאחור, הרים תרקדו חיילים, גבעות כבני צון, מה פשר ההתפעלות הזאת? והם עונים לו, מלפני אדון חולי ארץ, מי שחולל את העולם, מי שברא את העולם, מלפני אלוה יעקב, שהוא גם האלוהים של עם ישראל, ההופכי הצור אגם מים, זה שהפך את אגם המים לצור. ההופכי הצור, זה כמו שכתוב לצור, אגם מים, איפה זה היה? ים סוף, כשנקרא, אז המים עצמם הפכו להיות קפואים, קפאו במצולות, כמו אבן, מים אדירים. אז המים עצמם הפכו להיות קפואים, שבהם הוא יקע את המצרים.
אז זה הופכי הצור אגם מים, חלמיש למעיינו מים. אבן הפכה למים. המים הפכו לאבן, זה היה בקריאת ים הסוף. האבן הפכה למים, זה בזמן שאמר לו, תדבר עם הסלע ותוציא מים מהסלע. אז זה ההתפעלות שיש כאן. אבל על דרך הדרש יש עוד הסבר יותר עמוק. יש הלכה בתורה, הבעל נערה מאורסה, אישה מאורסת ובעליה, חייב סקילה. הבעל אשת איש חייב חנק, מיטתו בחנק. כשהקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל ממצרים, זה היה בחינה של אירוסין, והרסתיך לי לעולם. מתי היה החופה? מעמד הר סיני. לקח את עם ישראל, אתם תייצגו אותי בעולם, תהיו השגרירים שלי, אני מחפש עם שייצג אותי בעולם. אתם מוכנים לעמוד בתנאים של התורה? אמרו לו, נעשה ונשמע. אז זה היה החופה. כשיצאו ממצרים והמצרים רודפים אחריהם, זה כמו שהם רודפים אחרי נערה מאורסה. העם הזה כבר מאורס לבורא עולם. אדם שהוא בעל נערה מאורסה, מיטתו בסקילה. לכן, הים ראה וינוס. כשהים ראה שהמצרים מתקרבים, אז הוא אמר, אני לא יכול להרוג אותם. כי אני, איך אני יכול להרוג אנשים? בחנק. ואלה מה המיטה שהם צריכים? סקילה. מי יכול לעשות סקילה? הערים יכולים לעשות סקילה. לכן הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור, אנחנו לא בתמונה. הערים רקדו חיילים, גבעות כבני צון, אנחנו נלך לטפל בהם עכשיו. ואז מכריז הפסוק ואומר, מה לך הים כתנוס, הירדן תסוב לאחור, הערים תרקדו חיילים, גבעות כבני צון. אתם יודעים מי הולך עכשיו פה לפעול? מלפני אדון חולי ארץ, הקדוש ברוך הוא חולל את העולם. ההופכי הצור אגם מים, הקדוש ברוך הוא יהפוך את המים לסלע. ואז המים יהרגו את המצרים בסקילה. על ידי שהם עצמם הפכו להיות לסלע. כי אצל בורא עולם הכל יכול להיות אחרת, לא כמו שהם חושבים על פי הטבע הרגיל והכללי. זה ככה על דרך הדרש שהסבירו את המזמור. אנחנו נעצור כאן, ובשיעור הבא אנחנו נדבר בלי נדר על חד גדיה ועל הפיוט השני אחד מי יודע.